שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נראה דוגמאות לא סטנדרטיות של מרחבים וקטוריים. מה זה אומר? ניקח קבוצה, ניקח שדה, נמציא פעולות מאוד מאוד מוזרות, ונראה שכל 10 התכונות מתקיימות, ולכן יש מרחב וקטורי. הם לא יהיו מרחבים שימושיים, לכן לא נעשה בהם שימוש בהמשך, אבל נראה שדברים כאלה קיימים, ואפשר להגדיר מה שרוצים. כל מה שחשוב, ש10 התכונות יתקיימו. אז בואו נצא לדרך. קודם כל נזכר מה זה מרחב וקטורי, ואומר, יש לנו קבוצה עם חיבור, יש לנו F שדה שמספק סקלרים, לוקחים 3 וקטורים ב-V, לוקחים 2 סקלרים בשדה F, והנה 10 התכונות שמתקיימות במרחב וקטורי. אני מניחה שבשלב הזה אתם כבר זוכרים את זה בעל פה. ועכשיו נעבור לדוגמאות הלא סטנדרטיות. הנה הדוגמה הראשונה. אנחנו נגדיר קבוצה V בצורה הבאה. R פלוס. מה זה R פלוס? R ממשיים. פלוס פירושו מספרים חיוביים, ולכן R פלוס פירושו כל ה-X'ים הממשיים, כך ש-X גדול מ-0. מספרים חיוביים. זכרו, 0 הוא לא חיובי, הוא גם לא שלילי. חיובי זה גדול מ-0, שלילי זה קטן מ-0, ו-0 שווה ל-0, אז הוא לא נמצא פה. אנחנו ניקח את השדה להיות R. שימו לב, עם השדה אי אפשר לשחק, או שהוא יהיה R, או שהוא יהיה C, או כל שדה שכבר ראינו בעבר שהוא שדה. קבוצה, מותר לנו לעשות מה שאנחנו רוצים. אז זה מה שבחרנו. עכשיו נצטרך להגדיר פעולות. ברור לנו שהפעולות הרגילות לא יעבדו כאן, כי אנחנו יודעים ש-R הוא מרחב וקטורי מעל R, אז אם לקחתי רק חלק מ-R, אני לא אוכל להשאיר את הפעולות כמו שהן, נצטרך לשנות אותן. והנה הפעולות המוזרות שאנחנו נגדיר עכשיו. V יהיה מרחב וקטורי מעל R עם הפעולות הבאות. אנחנו ניקח שני איברים ב-V, X ו-Y זכרו תמיד יהיו מספרים ממשיים חיוביים, ואלפא ב-R, אלפא כל מספר ממשי. מה זה X ועוד עיגול Y? איך אני אחבר בקבוצה V? עכשיו אנחנו נגדיר משהו מאוד מוזר, לכן כתבתי ועוד וסימנתי אותו בעיגול מסביב, שנזכור, זה לא חיבור רגיל של מספרים, זה החיבור המוזר שאנחנו נגדיר כאן. ומה נגדיר? X כפול Y. שימו לב שזה כפל בלי עיגול, מה זה אומר? כפל רגיל של מספרים, למשל, 3 ועוד עיגול, 5, שווה ל3 כפול 5, כלומר 15. בעולם הזה 3 ועוד 5 זה 15. מה היה קורה אם הייתי רוצה לחבר מינוס 3 עם 5? אי אפשר. מינוס 3 לא חי ב-R פלוס. עכשיו נגדיר כפל בסקלר. זכרו, סקלר ב-R, שאותו אנחנו נכפול במספר חיובי ממשי. אלפא כפול X יהיה X בחזקת אלפא. למשל, 2 כפול עיגול 5 זה 5 בריבוע, 25. מינוס 2 כפול 5 יהיה 5 בחזקת מינוס 2, 1 חלקי 25. הפעם אלפא גם יכול להיות 0. למה? כי אנחנו לוקחים מספר ממשי כרצוננו. אז כמה יהיה 0 כפול x? זה x בחזקת 0. כמה זה x בחזקת 0? נכון, זה 1. זכרו, x בחזקת 0 זה 1, בתנאי ש-x הוא לא 0. x הוא באמת לא 0, כי הוא נמצא ב-R פלוס. הכל מוגדר מאוד יפה. ולא רק שזה מוגדר יפה, זה גם עובד. זה באמת מרחב וקטורי. נראה את כל 10 התכונות. נו טוב, אני לא אראה את כל 10. חלק אתם תשלימו לבד. אז בואו נתחיל מסגירות לחיבור. אני לוקחת שני איברים ב-V, אני יודעת שהם חיוביים. אז X ועוד Y זה X כפול Y. מה קורה כשכופלים שני מספרים חיוביים? בוודאי, מקבלים מספר חיובי, שהוא גם נמצא ב-V. זוכרים? V זה R פלוס. לכן, יש סגירות לחיבור. תכונה 2 ו-3, אנחנו נבצע חיבור, כלומר נעבור לעולם הכפל הרגיל של הממשיים. אז אנחנו נשתמש בעובדה שחיבור שלנו זה כפל רגיל.
ולכן בכפל הרגיל יש קיבוץ ויש חילוף. בואו תראו איך זה עוזר לנו להוכיח את תכונות 2 ו-3. נתחיל מתכונה 2. x ועוד עיגול, y ועוד z. זכרו, כל ועוד עיגול מתחלף בכפל רגיל. לכן מה שכתוב כאן זה בעצם x כפול, פתח סוגריים, y כפול z. רגע, בכפל רגיל אני יכולה לשחק עם הסוגריים. עכשיו אני נמצאת בעולם הכפל הרגיל, אותו אני מכירה. אני יכולה להזיז את הסוגריים והתוצאה לא תשתנה. בואו נזיז. הנה. עכשיו אני מתרגמת חזרה לוועוד עיגול. כל כפל זה ועוד עיגול. מה יוצא בסוף? x ועוד עיגול y ועוד עיגול z. זהו, חוק הקיבוץ מתקיים. פעם הסוגריים על y ו-z, פעם הסוגריים על x ו-y. יש לנו את חוק הקיבוץ. בואו נראה את חוק החילוף. מה זה x ועוד y? נעבור לעולם המוכר של כפל רגיל, זה x כפול y. עכשיו יש לי חוק חילוף, אני אשתמש בו. זה y כפול x. אבל כפל רגיל אנחנו ממירים לוועוד עיגול. לכן נקבל y ועוד עיגול x. הלאה, נעבור עכשיו ל-4. אני צריכה להראות שיש לי ב-v איבר אדיש לחיבור. כמובן זה לא יהיה האפס שאנחנו רגילים. אפס בכלל לא בקבוצה שלנו. מי זה יהיה? בואו נחשוב רגע. אני רוצה איבר שאני אעשה x ועוד עיגול y, אני אקבל x. x כפול משהו צריך לתת לי x. מי זה? ברור. זה המספר החיובי 1. מזל שאחד הוא חיובי, אחרת הוא לא היה בקבוצה שלנו בכלל. ואכן בואו נראה שזה עובד. x ועוד 1 שווה ל-x כפול 1, שזה בעצם x. לקחנו את x, חיברנו את 1, לא קרה כלום. לכן, 0 של הקבוצה v שלנו הוא המספר 1 הרגיל. 0v יסמן אצלנו 0 של הקבוצה שלנו. יש לנו 0 אדיש לחיבור ב-v, ויש לנו 0 אדיש לחיבור בשדה. זה לא אותו 0. לכן לפעמים כשאני רוצה לעזור, אני מנקדת 0 של v. הלאה, נמשיך עם תכונה 5. עכשיו אני רוצה נגדי. מה זה נגדי? אני רוצה לקחת איבר ב-v, שזה ממשי חיובי, לחבר לו משהו ולקבל 0. כשאני מחברת אני כופלת, לקבל 0 פירושו לקבל 1, מי עושה את העבודה הזו? נכון, 1 חלקי x יעשה את העבודה בשבילנו. מותר לחלק ב-x? בוודאי, כי אנחנו ב-r+, לא משנה איזה x תיקחו, 0 הוא לא יהיה, אז כל איבר שאתם תיקחו x, תמיד אפשר יהיה לחשב את 1 חלקי x, לכן לא עשינו פה שום טעות. תודה שאתה מזכיר לנו. אז הנה למה שווה x ועוד y. בעולם שלנו, x ועוד y זה x כפול y. עכשיו אני אקח את ה-y הזה ואני אציב את מי שמועמד להיות הנגדי. זה x כפול 1 חלקי x. מה זה x כפול 1 חלקי x? בעולם הרגיל, כי זה כפל רגיל. שווה ל-1. רגע, x ועוד y, כלומר x ועוד 1 חלקי x זה 1. ומי זה 1? זה האפס שלנו. לכן, y הוא נגדי של x. 1 חלקי x הוא נגדי של x, כי כשחיברנו אותם, קיבלנו את האדיש לחיבור. זה קצת מבלבל. נכון, דוגמאות לא סטנדרטיות הן קצת מבלבלות. והנה סגירות לכפל בסקלה. אני לוקחת סקלר, אלפא, ואני מחשבת אלפא כפול x, אני אקבל x בחזקת אלפא. זה תמיד גדול מ-0. מי קובע את סימן התוצאה כשמעלים בחזקה? זה נקבע אך ורק מהבסיס של החזקה ולא מהמעריך. מאחר והבסיס הוא חיובי, לא משנה באיזה חזקה תעלו, חיובית, שלילית או 0, תמיד נקבל מספר חיובי. זהו, ולכן יש לנו סגירות לכפל בסקלר, כלומר התוצאה נמצאת ב-v. הלאה. עכשיו אנחנו צריכים לבדוק את 7 עד 10. שוב, כמו קודם, צריך לזכור, חיבור זה בעצם כפל. כפל בסקלר זה בעצם חזקה. לכן אנחנו נשתמש בתכונות של הכפילוג והחילוף והקיבוץ של
מספרים ממשיים בכפל. בואו נראה שתי תכונות לדוגמה, 7 ו-9. את השאר אני אשאיר לכם להשלים לבד. הנה 7. אלפא ועוד בטא כפול עיגול x. שימו לב, כתוב פה אלפא ועוד בטא רגילים, כי אלפא הוא סקלר, בטא הוא סקלר. זו פעולה שמתבצעת בשדה R, לכן זה חיבור רגיל, 2 ועוד 3. עכשיו אנחנו רוצים לכפול ב-x. זכרו, כשאנחנו כופלים, אנחנו מעלים בחזקה, ולכן אלפא פלוס בטא כפול x פירושו x בחזקת אלפא פלוס בטא. עכשיו נתחיל להשתמש בחוקי חזקות. מה זה x בחזקת אלפא פלוס בטא? זה בעצם x בחזקת אלפא כפול x בחזקת בטא. אנחנו עובדים פה בעולם הרגיל של כפל רגיל. עכשיו נתרגם. הכפל הרגיל, אני יודעת לתרגם אותו לבעוד עיגול. לכן יש לי x בחזקת אלפא, זה מספר חיובי, ועוד עיגול מספר חיובי אחר. אבל רגע, מה זה x בחזקת אלפא? זה מתורגם לאלפא כפול עיגול x, וכנ"ל לגבי בטא. ולכן קיבלנו אלפא כפול עיגול x ועוד עיגול בטא כפול עיגול x. שימו לב, תכונה 7, מתחילים מחיבור רגיל ומסיימים בחיבור עם עיגול. למה? כי זה איבר ב-v לפי 6, זה איבר ב-v לפי 6, אנחנו מחברים בתוך v. ו-9, 1 כפול עיגול x, פירושו x בחזקת 1, x בחזקת 1 זה x. 1 כפול v שווה ל-v, 1 כפול x שווה ל-x. זהו, קיבלנו מרחב וקטורי. נכון, נשארו לכם כמה תכונות לבדוק לבד. בואו נעבור לדוגמה הלא סטנדרטית הבאה. הפעם אנחנו ניקח בתור קבוצה v את R2. זוכרים מה זה R2? זוגות סדורים, XY של מספרים ממשיים. אנחנו נראה שזה יהיה מרחב וקטורי מעל השדה R עם פעולות מוזרות, לא הפעולות הרגילות. זוכרים איך מחברים ב-R2? איבר בהתאמה. זוכרים איך כופלים בסקלר? כל אחד מהרכיבים כופלים בסקלר. עכשיו נגדיר משהו הזוי לגמרי. בואו נראה איך זה נראה. אנחנו ניקח שני וקטורים, U זה יהיה XY, V יהיה AB. אנחנו ניקח סקלר אלפא ממשי, והנה הפעולות החדשות שלנו. U ועוד עיגול V. שוב, למה ועוד עיגול? כי זה חיבור לא רגיל. יש את החיבור הרגיל ב-R2, איבר בהתאמה, ויש את החיבור המוזר שאנחנו עומדים להגדיר פה. לכן מסמנים אותו עם עיגול. וואו, מה עשינו פה? ברכיב השני חיברנו רגיל, y ועוד b, הרכיב השני סטנדרטי לחלוטין. אבל מה עשינו למעלה? לקחנו x מינוס 2 ועוד a. במילים אחרות, לקחנו את x, חיברנו את a והורדנו 2. x ועוד a והורדנו 2. עשינו הזזה, שימו לב. עשינו u ועוד v רגיל, שזה x ועוד a, y ועוד b, ואז עשינו הזזה, מינוס 2, 0. הזזנו. את הרכיב הראשון הזזנו, הרכיב השני לא נגענו. ככה הגדרנו. עכשיו נגדיר כפל בסקלר. אלפא, מספר ממשי כלשהו, שאנחנו כופלים בזוג u, xy, ייראה ככה. וואו. שימו לב מה עשינו. בדרך כלל אנחנו עושים אלפא x כפול אלפא y. מה עשינו כאן? כפלנו באלפא את x, רק לא לשכוח, הפעם ה-x זה היה x פחות 2, לכן במקום לכפול את x, כפלנו את x פחות 2. והוספנו 2. החזרנו חזרה את ההזזה. ויש לנו אלפא y. ברכיב השני, הכל מתנהג רגיל. טוב, גם את זה אפשר לפצל בצורה הזו. אני אשאיר לכם לעשות את זה לבד. אני אגיד את זה רק בעל פה. פה אנחנו נוכיח באמצעות u ועוד v פחות 2, 0. תכונות של כפל בסקלר נוכיח באמצעות הכתיבה הזו. תרגיל שלכם בבית זה להפוך את היוצרות. קומבינות, זוכרים? את זה תוכיחו באמצעות הכתיבה שכתובה כאן כעמודה,
ואת הכפל בסקלר תוכיחו עם הכתיבה של חיבור וחיסור ב-R2. איך אנחנו מתרגמים את זה? שימו לב. יש לי כאן אלפא X, אלפא Y. זה בעצם אלפא כפול XY. כלומר, מה שכתוב כאן זה אלפא כפול U, ועוד אלפא כפול 2, 0, כי פה אין לי אלפא עם 2, סליחה, פחות, נכון? אלפא פחות 2, 0, ועוד 2, 0, כי בשתיים הזה אין אלפא. שוב, אם רוצים לתרגם את זה לכתיב של וקטורים ב-R2, שמשתמש בחיבור והחיסור של R2, אנחנו נכתוב שאלפא כפול U שווה אלפא U, פחות אלפא כפול 2, 0, ועוד 2, 0. תכתבו את זה ותנסו להוכיח את התכונות של כפל בסקלר עם הכתיבה האחרת. אני אדגים עם הכתיבה הזו. את החיבור אני אדגים עם הכתיבה הזו, ואתם תנסו לבד עם הכתיבה הזו. אז בואו נצא לדרך. סגירות לחיבור, זה פשוט. כשאני מחברת U ועוד V, אני מקבלת U ועוד V פחות 2, 0, כל מה שאני צריכה להראות כאן זה שאני נמצאת ב-V. מי נמצא ב-V? זוגות סדורים ממשיים. טוב, זוג סדור ממשי ועוד זוג סדור ממשי, פחות זוג סדור ממשי, זה זוג סדור ממשי. לכן סגירות קיימת. תכונות 2 ו-3, שוב, אנחנו נעזרים בחיבור של R2 הרגיל, בשביל החיבור המוזר בקבוצה שלנו. בואו נעשה את זה. U ועוד עיגול, V ועוד W. בואו נכתוב. U ועוד עיגול, נשאר U ועוד עיגול. עכשיו, בסוגריים, אנחנו צריכים לבצע קודם את הפעולה בסוגריים. זוכרים מה זה אומר? תחברו רגיל ותחסירו 2, 0. טוב, V ועוד W, חיבור רגיל, ומחסירים 2, 0. עכשיו, אני צריכה להפעיל את זה מחדש. אז מה אני עומדת לעשות? חיבור רגיל, U ועוד מה שפה בסוגריים, פחות 2, 0. בואו נכתוב את זה. U ועוד מה שבסוגריים, V ועוד W פחות 2, 0, פחות 2, 0. הראשון ועוד השני פחות 2, 0. הראשון ועוד השני פחות 2, 0. עכשיו בואו נסדר את הכל קצת מחדש. אז יש לי ככה, אני רוצה הרי להביא את הסוגריים ל-U ו-V, ולכן יש לי הראשון ועוד U ועוד V פחות 2, 0, אני לוקחת את U, אני לוקחת את V, ופחות 2, 0, 1 אליי. הנה. מה נשאר לנו? ה-W הזה שעוד לא השתמשנו, ופחות 2, 0 שעוד לא השתמשנו. W ופחות 2, 0. אז עכשיו מה יש לי כאן? יש לי בסוגריים, איבר, ועוד השני, פחות 2, 0. זה מתורגם ל-U ועוד עיגול V. אחר כך יש לי עוד פעם איבר, ועוד השני, פחות 2, 0. זה יתורגם לאיבר ועוד עיגול השני. והצלחנו. אם קצת קשה לעקוב, אפשר לעצור את החשבון כאן, לחשב את זה בנפרד ולהראות שיצא אותו דבר. אני אוהבת לזרום מההתחלה את השוויון עד סוף השוויון. בואו נראה את 3, U ועוד V שווה, הראשון ועוד השני פחות 2, 0. עכשיו, זה הרבה יותר פשוט. אני רק צריכה במקום U ועוד V לכתוב V ועוד U. מותר לי, כי בחיבור רגיל ב-R2 יש חוק חילוף. הנה, למה זה שווה בעולם שלנו? קודם הראשון ועוד עיגול השני. התחלנו מ-U ועוד V, סיימנו ב-V ועוד U. והנה 4. קיים ב-V אדיש לחיבור. מי זה? 2, 0. למה? זוכרים? עשיתי הזזה, אני צריכה לבטל אותה. לכן אני מחברת 2, 0. בואו נראה את זה. אם אני לוקחת את V ומוסיפה 2, 0, לאן אני אגיע? זוכרים? ראשון ועוד שני,
פחות 2, 0. ראשון ועוד שני פחות 2, 0. עשינו הזזה, ביטלנו. אז מה קרה? כלום, חזרנו חזרה ל-V. ולכן V ועוד 2, 0 זה V. אדיש לחיבור. זאת ההגדרה שלו. עכשיו אנחנו רוצים נגדי. עשינו הזזה, ואחר כך צריך לבטל, לכן צריך לקחת אותה פעמיים. בואו תראו. אני לוקחת מינוס V, אני רוצה להגיע ל-2, 0. לכן אני לוקחת מינוס V כדי לבטל את V, ועוד 4, 0. למה? כי פעם אחת אני אוריד 2, 0, ובסוף אני רוצה להגיע ל-2, 0, שזה האדיש שלנו לחיבור. בואו נראה שזה באמת עובד. V, נחבר לו את מינוס V ועוד 4, 0, למה זה שווה? ראשון ועוד שני פחות 2, 0. ראשון ועוד שני פחות 2, 0. מינוס V מבטל את V, מזל שזזנו פה 4, עכשיו עושים הזזה של 2, 4 פחות 2 זה 2, 0 עם 0, מה נשאר לנו בסוף? 2, 0, שזה האדיש לחיבור שלנו. זה קצת מבלבל, צריך לעבוד לאט ובזהירות. אני משאירה לכם לכתוב את זה בבית. בואו נעבור לכפל בסקלה. הפעם אני אעבוד עם ההגדרה שכתובה בצורה הזו. כדי להראות לכם קצת איך עובדים עם חשבון ב-R2 ועם החשבון הרגיל שלנו. אז יש לנו פה אלפא כפול U שווה, אני מזכירה לכם, אלפא כפול X מינוס 2, שהזזנו אותו, פלוס 2, ברכיב השני רגיל, אלפא כפול Y. אני רוצה להראות שזה שייך ל-V. מה זה אומר להיות ב-V? בסך הכל זוג סדור ממשי. כל המספרים האלה ממשיים, המספרים האלה ממשיים, קיבלנו זוג ממשי. זהו, מובטח לנו סגירות. 7 עד 10 כמובן משתמשים בתכונות של החיבור והכפל בסקלה ב-R2. בואו נדגים את 7, זה קצת ארוך, לכן אני אעשה הפעם רק דוגמה אחת. אני אראה לכם את 7. אלפא ועוד בטא כפול עיגול U. זוכרים לאן אני רוצה להגיע? לאלפא כפול עיגול U, ועוד עיגול בטא כפול עיגול U. זוכרים? הוועוד הזה הוא ועוד רגיל בשדה R, והוא יתורגם אחרי זה לוועוד עם עיגול בקבוצה V. אז בואו נתרגם. איך כופלים בסקלר? כתוב לי, קחי את הסקלר, תכפלי ב-x פחות 2, תוסיפי 2. ברכיב השני, כפל רגיל. אז אני אקבל, במקום אלפא, הסקלר שלי נקרא אלפא פלוס בטא. הנה הוא. כפול x מינוס 2, ועוד 2, ולמטה רגיל, במקום אלפא, אלפא פלוס בטא. עכשיו החשבונות קצת מסובכים. אז אנחנו נעצור פה. ניקח את מה שצריך לצאת בסוף החשבונות. אמרנו, אלפא כפול עיגול U, ועוד עיגול, בטא כפול עיגול U. בואו נחשב את זה בנפרד, ונראה שהגענו למה שרצינו להגיע, שיש לנו כאן. היתרון הפעם, בגלל שהחשבון קצת ארוך, שאני רואה מול העיניים לאן אני רוצה להגיע. וזה ייתן לי רמז מה כדאי לי לעשות. אז אני מציבה. דבר ראשון, אם אני רוצה לחבר שניים, אני צריכה שיהיה לי שני זוגות. אז אני צריכה קודם כל לתרגם את הכפול עיגול. אז בואו נציב מה זה אלפא כפול עיגול U, ומה זה בטא כפול עיגול U. את הסוגריים האלה אני מציבה פעם עם אלפא, פעם עם בטא. ביניהם יהיה ועוד עיגול. ואז יהיה לי שני סוגריים, שני איברים, זוגות סדורים, שאותם אני אדע לחבר, ראשון ועוד שני וכן הלאה. אז הנה, אלפא עם x פחות 2 ועוד 2, ובטא עם x פחות 2 ועוד 2. עכשיו בואו נממש את החיבור. הראשון ועוד השני פחות 2, 0. כלומר, אני מחברת רגיל את הראשון ומורידה 2, והשני אני מחברת רגיל ולא נוגעת. בואו נכתוב את זה. הנה. הראשון ועוד השני פחות 2. למטה חיבור רגיל. מה אני אעשה עם כל זה? כתוב לי פה. אני רוצה לקבל x פחות 2 שכופל אותו אלפא פלוס בטא. מאוד פשוט. הנה x מינוס 2, x מינוס 2, נוציא מחוץ לסוגריים.
ונראה מה יישאר. בתקווה שישאר לנו רק פלוס 2. ואכן, הנה פלוס 2, הנה עוד פלוס 2, אבל הנה מינוס 2. מכל החשבון הזה יישאר לנו בדיוק אלפא פלוס בטא x מינוס 2, ופעם אחת 2. ברכיב השני זה נראה אותו דבר, כי שם אנחנו מחברים וכופלים רגיל. והנה מה קיבלנו. אלפא ועוד בטא x מינוס 2 פלוס 2, אלפא ועוד בטא כפול y. זהו, קיבלנו מרחב וקטורי. קצת מוזר, כמה תכונות שעוד לא עשינו ואתם תשלימו לבד, אבל יש לנו פה דוגמאות לא סטנדרטיות. כמובן שהעבודה הרבה יותר מבלבלת ומסובכת. לכן, בהמשך לא נדגים עם זה, נדגים רק עם הדוגמאות הסטנדרטיות. אבל חשוב מאוד לדעת שיש גם דוגמאות כאלה. זהו, תודה רבה לכם. ניפגש בשיעור הבא ונתחיל לדבר קצת על תיאוריה במרחבים וקטוריים. תודה.